אושר, הצלחה, פרנסה, מה שאתה רוצה להשאיר. הטבלה לא משקרת בכל מקום ובכל שפה והחולצה... Le football, Daniel? Maha bien et fort? What's position? Striker like Qatar? David David? Good luck, my friend, okay? זקן ילדה וילד בכל פינה קרובה ורחוקה עושים כבוד. Daniel, ok. Daniel. Basaltov, muchas gracias por venir con nosotros y que siempre lleves a Maccabi en el corazón, que es lo más lindo que hay. Muchas gracias, Basaltov. האלופה, הנה היא עולה, מכבי חיפה, הנה היא עולה, הירוקה, מכבי חיפה אלופה. עד 120, תגדל ותגשים חלומות, תהיה בריא, תשמור על ההורים שאוהבים אותך, שהביאו אותך. שחיים משבת לשבת, כל משחק מתחיל ב-0-0, באלופה תמיד יש רק אחת, השנה... תהיה שלך הרבה מזל טוב, הרבה אושר, תהיה לטוב, תקשיב להורים, תצליח בכל מעשה ידיך ושאר המזל. תהיה לחמוד, מזל טוב לבר מצווה, תהיה לטוב, תקשיב להורים והרמות גדולות. מזל טוב, שתצליח בכל, בכדורגל, בלימודים. הירוקה, מכבי חיפה אלופה. הנה היא עולה, האלופה, הנה היא עולה, מכבי חיפה. Daniel, בר מצווה. מזל טוב, הרבה בריאות בחיים ותצליח. דניאל, הרבה מזל טוב והרבה בהצלחה. שיהיה לך אירוע משמח, שיהיה לך בהצלחה. תלבש ירוק כל הזמן. תמשיך להיות ילד של מכבי חיפה. בהצלחה. אני רואה ירוק בעיניים, ומשחק מהפט ומחשמל, וגול בבעיטת מספרה. דניאל, המון מזל טוב ובריאות, שתצליח בהכל. מזל טוב. דניאל, מזל טוב, אני אכל למצוות, הרבה אושר, בריאות, והצלחה בחיים. חיפה, חיפה, מכבי שלי. מזל טוב, שתהיה בריא, תצליח בלימודים, תצליח בחיים וכל מה ש... תודה